צנטור גדול של טורס. פדרו מחכה למסירה, מקבל את הכדור בזמן, פדרו צריך לבוש מכאן, והכדור בחוץ, דוד לואיז מציל שער בטוח. איזה מצב נהדר, איזו התקפה גדולה של הספרדים. דוד לואיז מצ'לסי מוציא את הכדור הזה מקו השער. הצלה גדולה. איזה נחישות, איזה הקרבה. מה אתה תגיד? כן, אבל... לא, תשמע, פדרו צריך להפקיע מהמצב הזה, עזוב. נכון. עוד מעט נראה את זה. והוא חוזר להתקפה הכי טובה של ספרד במשחק. ואתה כדור גדול. התחיל בטורס עם כדור גדול, ומכאן פדרו ברגל שמאל, הולך לפינה הרחוקה, לואיז מגיע, מטר מהקו, הוא מצליח לעצור את זה. בסוף את הרגל ימין, הכדור הזה בהחלט יכול היה גם לסרוק פנימה. זה תמיד.